לא, אני עושה ולוג. Do you want to say hi? אמא. את במראה? אנחנו, רגע. בטח עכשיו ראיתם אחרי הזה. תראו את הקעקוע החדש שלי. זה הורס, נכון? זה... פוקוס. אז זה הקעקוע החדש שלי. כתוב פה אמר, שם משפחה שלי. לאמר יש עוד כמה משמעויות עבורי, וגם מלבד זה שזה השם משפחה שלי. אמר, זה בערבית או במרוקאית, אמא? בערבית. זה אומר חיים. בפורטוגזית אמר זה אומר לאהוב. זה כמו אמור, רק שזה פורטוגזי, לאהוב. קיצר, אז רציתי לעשות את הקעקוע הזה כבר שנים, רציתי לעשות אותו אולי מ-2013, משהו כזה. ועשיתי. אז כן, אם אתם שואלות עם כאב, כן, כאב, קעקוע זה כואב, אבל זה כאב מעצבן כזה יותר. זה פחות כואב שאי אפשר להתמודד עם זה, אפשר, זה פשוט כאב מעצבן, נורא. לא נעים כזה. וזהו, אנחנו נוסעים לקמפינג משפחתי. אז אנחנו עדיין לא כל כך יודעים איך זה ילך, כי עדיין לא יצאנו מהבית. אבל האוטו עמוס. כי יש לנו פה מזרנים, וגם בן יצטרף אלינו, ו... אחותי והילדים וגיסי כמובן, הם כבר נסעו. אז אנחנו הולכים, סתומה, את הולכת להיכנס לנו באוטו. אז אנחנו הולכים לעשות קמפינג משפחתי. אנחנו ניסע לגני חוגה. והולך להיות פאן, אז חשבתי לקחת אתכם קצת איתי. לבלות עם המשפחה. פאן. ממו. צריך להיות פאן. לא, תגידי, I slay, bitch. לא. לא, נו, ואימא שלך, תגידי. לא. אמא! I love you. אמא, תגידי I slay, bitch! I slay, honey! תגידי bitch, I slay! לא. נו, אמא. לא. אחד, קטנה. I slay. bitch, I slay! לא. baby, come on! baby! לא, bitch, I slay! no. יאללה, נוזרמי, אמא! לא. תגידי bitch, I slay! bitch, I love you! לא, סליחה! לא! לא רציתי, להגיד slay! תגידי, ביץ' אי סליי. לא רוצה. מאם. לא. אמא. לא, אני טעיתי. למה את לא זורמת אבל? לא, כי אני אמרתי זה את המילה. יאללה, נו, תגידי, ביץ' אי סליי. לא, אני לא אוהבת. אמא, אז תקלי אליי רגע. פעם אחת. ביץ' אי סליי. הני אי סליי. ביץ' אי סליי. Can I say הני אי סליי? לא, את לא יכולה, כי הרעיון זה ביץ' אי סליי. B-I-T-H. C-T-C-H. אמא, נו. לא רוצה. יאללה. זה בכוח. יאללה, זרימי. 3-4 ו... ביץ' אי סליי. בוקר טוב! תראי לי את רומי. תראי צ'יצ'י. אז אנחנו הולכים בגני חוגה. הנה כולם. תגידו שלום. אמא, תגידי שלום. שאתה רוצה לשים את המאסק, די. רומי! בפנים? לא. רומי! רומי, כי... גדי? תגיד שלום. תכניס את הבטן אבל. ילום, קוקה! ילום! תשים האצבעות. לא מכירים אותי. איך את נהנית, אמא? איך את מוצאת את המקום? נחמד. היה יותר נחמד אם הייתי לבד. יש קצת קרץ. קצת. 6 בבוקר, כמה ילדים העירו אותך בבת אחת? פתחתי משהו בגב. מלא. אמא! אמא! סוסנה. הכל טוב. ראיתי אותה.
חי בסרט, אבוש! אני לא בא לי. למה גיל? וואלה, חומי. בקיצור, אני נכנס להתקלח. חומי שבי. אבא, די! אני מוצא חולצה מאתמול. אני עצבני, די, הנה, אני עושה... שקט, אני מצלמת! אני מוצא חולצה מאתמול, מזעזע. המים פה קפואים, אני חוששת על חיי להתקרר. בן! תומי, בואי נעשה ביש. בוא נלך למים. המים דיזינטי, זה מה זה? זה לא מים, זה... לא נכון. מה לא נכון? מה, נוספים? אולי נלך הביתה. מתאים לי. יאללה, בואו נקפל על כל השם, יבואו למקלחות וניכנס לאוטו. נעשה להם קטע. הם לא ימצאו את הצ... הם יראו רק את הציליה, הם לא יראו אוהלים. רגע, כמה רחבים אנחנו נשאיר את גדי נברך? אפשר. האמת אפשר. או שאני אתלבש או שאני אתקלח. לא. באמת, מה זה החום הזה? אלי. לא. אוקיי. אוקיי, בנות, כאן הוולוג הסתיים, אבוש החליט שהוא מוריד חולצה וזה כבר מעבר ל... הרייטינג יעלה. הרייטינג עולה? הרייטינג עולה. היי, תירגעי. סחתיך! מה? טוב, בוא נחצלם את הילדים בבריכה. לא, לא, לא. ונסגור את הוולוג הזה, כי גני חוגה, אתה מאחלה, אבל... מי הפחוג? אני פה. חוגים. לא, זה לא בשבילי הקמפינגים, אני... אני מרגישה כל כך מסריחה. בוא נלך לצלם את הילדים. בוא, בבא. מה, לבוא? כן, בוא. אני גם בעלכם. בואי. מה? בואי, נו. אולי נעזור לאבא שלכם איתך. לא, לא, אל תעזרו, תודה. בואו. מה? תראה איך אני נראה. לא, לבד, מנשק קצת, זה אותו רוק. רצה אני אצלם? זה דוחה. מה? מה? את יותר יפה ממני כרגע. תראה איך אני נראית, תראה איך אחותך נראית. מהממת. את מהממת. זה לא בשבילי. אפשר, תהיו לי יום אחד חוזרים מהר. את רצית. שלום! למה לא אוהבת את הזה ששוגעים עליו את הירוק? לא, כי הוא לא למים. אז היית מביא אותו בחוץ. למה אתה בעצם את המזרן של סבתא? אני גם חושבת שזה למה. בריבוע אנחנו. בים, את רואה ככה את התחון? עמי! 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 גיב! אה, אופ! זה אותה מים, אני לא מבין. זה מפה יורד לפה וחוזר חלילה. קיצר, זה אותו פיפי משותף. איפה החלור? למה אין חלור? אין חלור, לדעתי. זה טבעי. אילאי? אילאי? הנה, אבל... אה, זה מבלי אותו לכם, כן. וואו! עמי! עמי שלי! אם זה היה יותר זה, יותר... אם זה היה עמוק, הייתי הופך לך קצת יותר. כן, מאמי? כן, חיים שלי. You think? Yes. You reckon? What do you reckon? זה כזה סלנג אוסטרלי. What do you reckon? אמא. אימוש? זה לאילאי. מה יש פה? ים. חמי. איפה מזלג? פה, כל המזלגות כאן, תמידה. תביא לי מזלג לאילאי. מזלג לאילאי? אז אמא, ג'חנו להם אבילאי, אני אוכל את זה. קח לי. לא, אל תוסיפי לי, אני לא אסיים יותר מזה בחיים. אלי, זה מה שמנסים לשים על העמוד? איך? זה מה שמנסים לשים? שים על הצלחת. זה לא תימס? זה מים, זה דבק לצלחן. אז עדיף לצלחת? אז... לא נראה. אני מתה מהאיפות. החיים בטבע לא קלים. לא קלים, החיים בטבע לא קלים. זה לא חמה. תראו איך אני נראית. סתם רטה. That's my food. אמא שכינה חמין. איך טעים? הנה הוא. יש! תניחי. איפה? איפה פה? לא, הנה הוא פה. תניחי. איפה? איפה פה? לא, הנה הוא. איפה? לא. סיימנו. טוב.
רואים לי תאגיב, חושבים קצת הוא נוזלת יותר טוב, אז אנחנו בשעת צ'יו. תראו איפה אני מאוד מקווה שאין לי חלוחים על הפה וזה. תקשיבו, אני בתת תנאים, אין לי פה מראה, אין לי פה כלום, נמצא כמו על דת ג'ונגל. תראו איפה אני נמצאת. אז אני עם כל המשפחה פה ואנחנו נהנים, ותודה ליעל המאמנת שדאגה לנו. ואין עלייך, דיבה יפה, היה לי ממש כיף לפגוש אותך. וזהו, ועוד מעט ניסע הביתה, נתקלח, נתארגן, נצלם דברים. לא, לא, זה וידאו, תחזירי את החולצה, זה וידאו. זה וידאו, תחזירי את החולצה, זה לא יאה. דיו, דיו, דיו. תקפצי, רומי, תקפצי. מה זה תקפצי? רומי, תקפצי. לא, תביא חיבוק. חיבוק, גיל אותו אותו. תקפוץ. אני אקרא לילה. תקפוץ. שיביא לחיבוקים? רומי, מה יש לך להגיד לצופים? רומי, מה יש לך להגיד לצופים? רומיקי, תגידי לו ביי ביי.